היי לכולם, ותודה רבה שחזרתם לצפות בסרטון בערוץ שלי. אז היום יש לי בשבילכן את חלק מספר 2, חלק ב' של מסכמים את 2016, והפעם יש לי בשבילכם את 16 הבגדים הכי חרושים שלי במהלך שנת 2016. כן, אספתי כאן 16 או 16 בגדים שונים, שהם באמת היו הבגדים שהכי חרשתי עליהם והלכתי איתם המון בשנת 2016, ואתם בטח זהו אולי חלק מהם מהאינסטגרם שלי, ואפילו כאן מהסרטונים, כי יש כאן בגדים שממש ממש אהבתי וחרשתי עליהם המון השנה. אז אם אני אתכן לדעת איזה 16 בגדים היו הכי חרושים שלי בשנת 2016, פשוט תישארו איתי ותמשיכו לצפות. אז הבגד הראשון זה באמת אחד הבגדים הכי חרושים שלי באזור הקיץ והאביב, וזה האוברול המהמם הזה מ-Forever 21. השנה קניתי המון ב-Forever 21, גם הבאתי איתי מארצות הברית וגם בארץ, אני מאוד אוהבת הבגדים שלהם לאחרונה. ומצאתי את האוברול הזה, נדעתי אפילו עוד בארץ איפה שטסתי, והוא פשוט אחד היפים. הוא יושב ממש ממש יפה על הגוף, יש לי אותו המון תמונות באינסטגרם עם מישהי מחפשת. הוא קצר, הוא יושב ממש יפה, הוא מחמיא גם מאוד מאוד לאזור החזה. הוא מגיע גם עם מין חגורה כזאת שאני תמיד קושרת כדי לעשות את האזור הזה יותר ממוצב, יותר מכותב, באזור של הבטן ובאזור של המותניים. הוא יושב מאוד מאוד יפה על הגוף, אני ממש אוהבת אותו, אני ממש אוהבת את הגוונים שלו. באמת אחד האוברולים המוצלחים והחרושים שלי השנה. בגזרת השמלות יש לי כאן את הסמלה המהממת הזו, שגם היא מ-Forever 21 באופן מאוד לא מפתיע. זו סמלה בורדו מדוגמת מין זמש כזה, זמש, כתיפה, לא יודעת איך לקרוא לזה, משהו ביחד. ממש ממש נעימה בורדו, והיא הכי כאילו לחורף עכשיו, קניתי את האמת לא מזמן, והספקתי מאז ללבוש אותה המון פעמים אפילו לכמה סרטונים כאן בערוץ. אני ממש אוהבת אותה, ממש אוהבת את הגוון שלה, היא מאוד יפה, מאוד מחמיאה לגוף, הצבע שלה הורס והכי חורפי שיש, והיא הולכת גם להשתלב לי החורף הקרוב עם עוד המון לוקים אחרים נוספים. סמלה נוספת שיש לי כאן היא עוד מחורף שעבר, ואני ממש אוהבת אותה וממש חרשתי עליה המון בחורף שעבר. עוד לא חרשתי עליה החורף, אבל אני גם הולכת לחרוש עליה החורף כי אני ממש אוהבת אותה. אין לה חברה מסוימת, אני חושבת שרכשתי אותה בקלאב אופניים, אני לא טועה. אבל היא פשוט מהממת, היא ארוכה בידיים, היא קצרה, זאת אומרת היא טיפה מעל הברכיים, היא עוברת טיפה את הברכיים, אבל היא לא ארוכה עד הרגליים ממש, אבל היא כן ארוכה בידיים, היא מאוד מאוד נעימה, מאוד מאוד מחמיאה לגוף, היא בגזרת פעמון כזה, בגזרת A, אני מאוד מאוד אוהבת אותה, בהחלט אחת השמלות היותר חרושות שלי, והגוון האפור הוא לגמרי גוון חורפי מהמם שאני ממש ממש אוהבת. יש לי כאן סריג שאני מאוד מאוד אוהבת אותו, ואני חורשת עליו באמת כבר שנתיים, לא רק השנה, לא רק 2016, אלא אפילו עד לפני זה. הוא מפול אנד ביר, אני ממש ממש אוהבת אותו. עוד פעם, קטע של גוון אפור כזה, אפור מטושטש כזה, משוגע, אני ממש אוהבת את זה. את הגוון שלו הוא מאוד מאוד נעים, הוא תמיד משמש אותי בעונות המעבר, בסתיו, ואפילו עכשיו לפעמים עוד בימים שככה טיפה יותר נעים, בבוקר נגיד, כשקצת חם, אבל לפעמים באזורים מסוימים שיש צל ואין שמש, אז טיפה קריר. אני מאוד מאוד אוהבת אותו, מאוד מאוד נעים. דעתי כבר אין אותו, כי הוא מלפני שנתיים מפול אנד ביר, אבל באמת אחד הסוודרים הממש ממש חרושים שלי והנעימים שלי בכל ימות השנה, בכל תקופה, גם לבוקר וגם לערב. שריג נוסף שיש לי כאן, שהוא לא עליונית, אלא הוא ממש שריג, זה שריג המושלם הזה מאדיקה, שרכשתי גם לדעתי לפני שנתיים כבר. לא סגורה על זה, אם זה היה לפני שנה או שנתיים, נראה לי ששנתיים. אני ממש אוהבת אותו, הוא ממש נעים, הוא ממש יושב יפה על הגוף, הוא בגזרת אוברסייז מהממת, באמת, אחד הנעימים. יש לי בדיוק אותו דבר גם בגוון שחור, אני ממש חורשת על שניהם, אני ממש אוהבת את שניהם, אבל הגוון הכחול מן הסתם הרבה יותר מיוחד בעיניי. ממש חורשת עליו, ממש אוהבת אותו, והלוואי והייתן יכולת להשיג אחד כזה גם. באמת אחד הסריגים היותר נעימים והיותר יפים שיש לי באוסף בארון שלי. בגזרת החולצות הארוכות יש לי את החולצה הממש ממש יפה הזו, שהיא מ-H&M, משנה שעברה. לבשתי את ההמון שנה שעברה גם לסרטונים שלי במהלך השנה. אני מאוד אוהבת את הגוון שלה, אני מאוד אוהבת איך שהיא נראית. יש לה מין גוון כתום כזה, שאני מאוד מאוד אוהבת, והוא מאוד מאוד הלך בחורף שעבר, ואני בהחלט חושבת שהוא גם ילך בחורף הזה. יש לה מין צווארון כזה טיפה גבוה שבעבר לא אהבתי, אבל ספציפית אצלה מאוד מאוד אהבתי עליי. טיפה בגזרה של הטלף, יושבת מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מחמיאה לגוף, ואני ממש אוהבת אותה ואת הגוון שלה, והיא מאוד מאוד נעימה על הגוף, ואני ממש אוהבת אותה. חולצה ארוכה נוספת שיש לי כאן, והאמת שהיא ממש בתקופה האחרונה. הראיתי לכן את זה ברכישות שהיו לי לחורף,
וזה החולצה המהממת הזאת מרוגלם. זה בד סופר נעים, הגוון שלה ממש יפה, אני מאוד אוהבת את המין תחרה הזאת כאן שיש לה את החירורים והתחרה, אני ממש אוהבת את החולצה הזאת, היא יושבת עליי מאוד מאוד יפה, מאוד מאוד מחמיא, ואני די חורשת עליה הרבה לאחרונה, ואני ממש אוהבת אותה. בגזרת החולצת הקצרות יש לי כאן את החולצה הממש ממש יפה הזו מ-24/7, זו חולצה שגם הייתי חורשת עליה המון בימים חמים יותר, היא טיפה, הבד שלה טיפה חם אבל היא קצרה, אז ככה ש... זה לגמרי לימים חמים ולא לימים קרים. היא ממש נעימה, אני מאוד אוהבת את דוגמת זעם שזאת שלה, והצבע התחלת הזה, שהוא היה הצבע המושלם של שנת 2016, על ידי הפנתיאון, שנבחר על ידי הפנתיאון. גוון אורס, אני ממש אוהבת את הגוון הזה בחודשים האחרונים, ומאוד מאוד אהבת את החולצה הזאת, חרשתי עליה באמת באמת המון. חולצה קצרה נוספת שחרשתי עליה לא רק השנה, אלא אפילו שנתיים כבר, זו החולצה השחורה הממש ממש פשוטה הזו, היא כזה יורדת בכתף, היא טיפה פתוחה בכתף, אני מאוד אוהבת את זה, ואני חורשת עליה מהסיבה פשוטה שהיא פשוט נורא נורא נוחה לי ביום יום לעבודה. קניתי אותה כשהייתי צריכה לעבוד בין מקיאז' עם חולצות שחורות, אז קניתי אפילו שתיים כאלה, כי זה הדבר היחיד שהיה לי מאוד מאוד נוח לעבודה, זה היה לי אותם ועוד כמה שחורות אחרות, אבל מאז שעזבתי את המקיאז' השארתי לי אותה ואת השנייה שהן בדיוק אותו דבר, כי אני ממש אוהבת אותם, הן ממש נוחות לי ביום יום, ממש נוחות לי לעבודה, הן יושבות מאוד יפה על הגוף, זרוק כזה כמו שאני אוהבת, ממש יפות, אין לזה חברה מסוימת, רכשתי את זה פה באחת החנויות בעיר, אני לא זוכרת אפילו איך קוראים לחנות, כי זה לא מותג או משהו מוכר, ממש עלתה לי כלום, 30, אולי 40 שקל, מאוד מאוד נוחה, מאוד יפה, אין סיבה שלא תמשיך איתי גם לקיץ הבא. בגזרת הג'ינסים, יש לי את הג'ינס הזה, המהמם הזה, שלצערי הרב הוא זל, לא סתם, הוא נכנס לסרטון כהג'ינס הכי חרוש ever שלי, זה ג'ינס מהמם שרכשתי ב-H&M לפני שנתיים לדעתי, הוא גזרה מאוד מאוד גבוהה, הוא ממש עובר את הפופיק וזה מה שאני אוהבת בו, הוא מכניס לי את כל הבטן פנימה, שואב אותה פנימה ומסתיר אותה, מאוד אהבתי אותו עליי ולצערי ממש לפני כמה ימים גיליתי שהוא נקרע לי, כנראה שזה באמת מעיד עליו כג'ינס הכי חרוש שלי בכל הזמנים, זה ממש מבאס אותי, אבל קניתי לי אחד חדש דומה מ-H&M, אז כן, יש להם ג'ינסים מעולים דרך אגב, אם מישהו מחפש את ג'ינסים ממש גבוהים, ממש נעימים וטובים, אני ממש אוהבת את הג'ינסים של H&M, באמת ג'ינס שממש אהבתי וחרשתי עליו, ולצערי הוא זל, בסה. ג'ינס נוסף שאני ממש חורשת עליו זה הג'ינס הזה, עם הקרעים, שהוא בגרסת כזה בויפרנד, הוא לא צמוד בכלל, והוא מסבדוד שקניתי אותו ברומא לפני שנה, ממש ממש אהבתי אותו, הוא ממש נעים לי, אני ממשיכה ללכת איתו כל הזמן, גם בקיץ, גם בחורף, פשוט כשבא לי כזה, גרסת בויפרנד, שהכל כזה משוחרר, אני ממש אוהבת אותו, מאוד מאוד נעים לי וחורשת עליו המון. ג'ינס קצר חרוש שלי השנה, זה לא ספק הג'ינס הזה מ-Forever 21 כרגיל, זה ג'ינס שהוא פשוט ממש ממש נח לי וממש נעים לי לעבודה, חרשתי עליו המון כאילו בקיץ בעבודה, הוא קצר, הוא נעים, הוא ממש גבוה שוב, אני מאוד אוהבת ג'ינסים שהם מאוד מאוד גבוהים ומגיעים לי עד הפופיק ואפילו עוברים אותו, כי מכניסים לי את כל הבטן פנימה ומאוד מאוד מכניעים לי לגוף, הוא מאוד מאוד נעים, מאוד מאוד נוח, נראה רגיל לחלוטין, אבל באמת אחד הג'ינסים היותר אהובים ויותר חרושים שלי בקיץ הקצרים. בגזרת הספורט יש לי כאן את הטייץ המהמם הזה שהוא של נייק, וזה טייץ דרי פיט, אני ממש ממש אוהבת אותו, ההורים שלי הביאו לי אותו נראה לי מפולין, אם אני לא טועה, הוא יושב ממש ממש טוב על הגוף, הוא אוסף הכל, הוא מאוד מאוד נוח, הוא מאוד מאוד נוח על ספורט, כשאני הולכת עכשיו כל פעם לשיעורים אני הולכת איתו המון, באמת אחד הטייצים של הספורט הכי חרושים שלי, אחד היפים גם, ממש ממש אוהבת אותו. אם אתם לחפשו טייצים טובים לשיעורי כושר ולחדר כושר, הטייצים של נייק הם באמת באמת בעיניי המובחרים והטובים ביותר. וכמובן בגזרת נייק אני חייבת גם לדבר על המין עליונית שריג סוואטשר המהמם הזה שהבאתי איתי מניו יורק, קניתי אותו באחת מחנויות הקולבו, והוא היה מאוד מאוד זול והוא מאוד מאוד נעים מבפנים, ומה שאני ממש אוהבת פה זה שיש לו פתח לאצבע לאגודל, ככה שהוא גם מין כפפה ליד, אני ממש אוהבת אותו, אני הולכת איתו כשאני הולכת לשיעורי כושר, אני שמה אותו עליי כי בחוץ קר ואני הולכת ברגל כמה דקות, ממש אוהבת אותו, ממש נעים, הוא יושב ממש יפה על הגוף, וזה של נייק, אז אני כאילו לא יכולה שלא לחרוש על זה. בגזרת הפיג'מות, כן, בואו נודה באמת, לכולנו יש חולצות כאלה שהם כמו חולצות קייטנה, חולצות מהצבא, ובמקרה שלי חולצה של הפועל תל אביב,
כן, זו אחת הפיג'מות האהובות והחרושות שלי כשחם בעונת הקיץ והאביב. אני ממש אוהבת את זה. קודם כל זה אדום וזה יפה וזה של הפועל. אנחנו בבית לובשים ואוהבים הפועל ואת הגוון האדום, אז אני ממש אוהבת אותה. היא ממש נוחה לי לשינה, ובאמת, כאילו אין פה מה להרחיב. זה אחת הפיג'מות האהובות עליי, לא ספק, יותר מכל אחת אחרת. אז הפריט האחרון בסרטון הזה, ובעצם גם הפיג'מה החורפית האולטימטיבית שלי, הכי חרושה והכי מהממת, זה הוואנזי הזה בצורת חד קרן, שמאוד אופייני לי ומאוד מאוד מתאים לי. קניתי את זה לפני שנה בחורף שעבר. לא יצא לי חורף שעבר ללבוש את זה הרבה לצערי, כי זה היה ממש כזה, רכשתי את זה ממש כבר לקראת סוף החורף, אז לא יצא לי המון, אבל זה פשוט אין, זה הורס, תראו. זה הכובע של זה דרך אגב. וזה ממש ממש הולך, זה ממש פיג'מה כאילו על כל הגוף, וזה כמו תחפושת כזה. זה ממש הולך על כל הגוף, ויש גם כנופיים, ויש אפילו זנב, וזה ממש ממש נעים וממש ממש מחמם. הזמנתי את זה מאלי אקספרס, זה ממש לא עלה לי הרבה. או מאלי אקספרס או מאיביי. בכל מקרה, אם אני אמצא את הלינק, אני אשאיר לכם בתיבת המידע. ממש ממש אהבתי את זה, זה ממש נעים. הגוון של זה הורס אותי, אני ממש אוהבת הלבן בהתחלת הזה, ואני ממש חולה על חדי קרן, בעיקר בגלל שאני קרן ואני מרגישה שאני צריכה להיות חד קרן. בכל מקרה, כן, אחת הפיג'מות הכי חרושות שלי בחורף, אני ממש ממש אוהבת את זה, סופר נעים וממש ממש מומלץ לחורף הקרוב. אז זהו, אז אלה בעצם היו כל הבגדים הכי חרושים שלי בשנת 2016, 16 בגדים לשנת 2016. אז אני מאוד מאוד מקווה שאהבתם את הסרטון. אם אהבתם, אני כמובן אשמח שתפרגנו לי בלייק, וכמובן תרשמו לערוץ בכפתור הסאבסקרייב שנמצא ממש כאן למטה, זה כפתור אדום כזה, ואתם תקבלו התראה כל פעם שעולה סרטון חדש למייל שלכם, וזה בחינם, אז זה ממש ממש נחמד. אני כמובן מאוד אשמח שתצטרפו אליי לכל הרשתות החברתיות, סנאפצ'אט, אינסטגרם ופייסבוק, אני מחכה לכן גם שם. וזהו, אז אנחנו כמובן נתראה בסרטון הבא, חלק ג' של מסכמים את 2016. ביי!